הפרופסור שלמה מלמד, בוקר טוב. בוקר טוב. מומחה וחוקר רפואי מאוניברסיטת תל אביב, אז לכאורה בשורה חיובית, טכנולוגית, הדור החמישי כבר תכף כאן, אלא מה? אלא מה? הדור הזה, הדור החמישי, הוא למעשה קפיצת מדרגה משולשת, ויותר מזה מאשר הדור הרביעי והדור השלישי שאנחנו משתמשים בהם, אבל הוא גורר איתו סכנות מאוד מאוד מוחשיות ומאוד מאוד קשות לבריאות של הציבור. כשאתה אומר בריאות של הציבור, למה אתה מתכוון? איזה סכנות? הקרינה הזאת, כדי להעביר אותה הלאה, כדי שתוכל להיות שמישה לכולנו, חייבים להקים אנטנות, בערך במרחק של 30-40 מטר האחת מהשנייה. וזה דבר נוראי, משום שלמעשה, בלי שישאלו אותנו, בלי שיקבלו את האישור שלנו, של הציבור, אנחנו 24/7 ברחוב, בקניונים, בכל מקום, נהיה תחת קרינה של מייקרווייב. יש עבודות, הרבה מאוד עבודות עד היום, על הנזקים שנגרמים כתוצאה מהאנרגיה הזאת של המייקרווייב, גם באנרגיות נמוכות. בגדול, אנחנו כבר היום חשופים לקרינה בכל מקום, איפה שאתה לא מסתובב, יש ראוטרים, יש מיקרוגלים, יש מה שאתה רוצה, עמודי חשמל, קווי מתח. אז זה מה שיחסל את המין האנושי, הדור החמישי של הסלולר? אני לא יודע אם יחסל את... תשמע, זה... לא, אולי גם, אתה יודע, אולי גם לא צריך להגזים. בהחלט, אף אחד לא מגזים. הבעיה היא זאת, הבעיה היא כאן, באמת, הבעיה שלנו, כאנשים שזועקים את הזעקה הזאת, היא זאת, שלא מדובר פה כרגע בפצצת אטום. אני לא יכול לבוא לך, תסתכלו על הפצצה, תראו למה זה גרם, ועל ידי כך לגייס את אהדת הציבור לנושא. מדוע? משום שבאמת, גם כשיהיה הרשת הזאת תפעל, ואנחנו נלך תחתיה, ונהיה כל הזמן מאותגרים, ומושפעים מאנרגיה של מייקרווייב, זה לא אנרגיה רגילה, זה אנרגיה אחרת. אתה אומר בין האנרגיה הזאת, נגיד לסרטן, יש קשר ישיר? תראה, מדברים על הסרטן, אני לא יכול להגיד כרגע שיש קשר ישיר לסרטן, אבל אנחנו יודעים שהאנרגיה הזאת גורמת לשברים, למשל ב-DNA, במולקולות, גם ב-one strand וגם ב-two stranded DNA. אנחנו יודעים דבר מאוד מאוד חשוב, אני אסביר את זה לציבור, אבל זה ככה קצת קשה, משום שאנשי מדע בקיאים בזה יותר. על כל ממברנה של תא, על כל תא בגוף, יש לנו קולטנים, תעלות של סידן. זה נקרא קלציום צ'אנל, אוקיי? עכשיו, הסידן הזה מאוד מאוד חיוני לכניסה לתא וליציאה מהתא בתהליכים פיזיולוגיים רבים. האזור הזה בממברנה הוא voltage gated, הוא מושפע על ידי וולטאז' שהוא וולטאז' חשמלי. מסתבר שהאנרגיה הזאת, 5G, נספגת על ידי הרצפטורים האלה, גורמת למעשה לניטרול שלהם, ויש חדירה בלתי פוסקת של סידן לתוך התא. זה גורם לנזק קשה מאוד לתאים בכל מיני מקומות, לא רק בהיבט של סרטן. אני מדבר על מחלות אוטואימיוניות, מחלות אנדוקריניות, אני מדבר איתך למעשה על, לדוגמה, פרטיליטי, ירידה בפריון, כי הזרע של הזכרים, המוטיליות שלו, התנועתיות שלו והחיוניות שלו מושפעת כתוצאה מהאנרגיה הזאת. אני מדבר לך על דפרסיות, אני מדבר לך על הפרעות שינה, אני מדבר לך על בעיות נוירולוגיות, לאו דווקא סרטן. אבל אתה אומר שהדור החמישי הוא שונה לגמרי מכל מה שראינו בדורות הקודמים. תודה שהבהרת את זה. זה מה שאני מנסה להבהיר. שהקפיצה הזאת ל-5G היא קפיצה לא של מדרגה אחת. זה לא מדרגה מתונה שאנחנו קופצים. זה שינוי רדיקלי בשימוש באנרגיה שעד עכשיו שימשה סלש להשמדה או להרתעה פיזית, וכרגע מאמצים אותה כדי להעביר אינפורמציה. מה אנחנו נרוויח כתוצאה מזה? ממש לסיום? אנחנו נוכל להוריד סרט בחצי שנייה. יופי. נהדר. האם זה שווה את הסכנות הכרוכות בדבר הזה? התשובה שלי, המסקנה שלי היא כמובן לא. הפרופסור שלמה מלמד, הבהרת את הדברים באופן מאוד ברור. תודה רבה. אני מודה גם לכם, חברים. ביי.